בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם תלמוד עשר ספירות בחלק ט"ז שיעור מספר 4. ואנחנו לומדים היום עמודים אלף תף תף צדי ג' אלף תף תף צדי ד'. אז בואו נראה קודם מה למדנו בשיעור הקודם. אז בשיעור הקודם דיברנו על כך שכשמלכות עולה לבינה בנקודות לסג נוצר הבחן של עיגולים דצמצום ב' שהעיגולים התעגלו סביב נקודה חדשה. העיגולים הראשונים של צמצום א' היו סביב נקודה דעולם הזה, דהיינו בסיום רגלי אק. שם הייתה נקודת המרכז וסביבה התעגלו העיגולים. כאשר אותה מלכות של סיום רגלים עלתה לבינה, בינה דיגוף, לתפארת, אז היא עשתה שם סיום. אז אם הסיום של העיגול הוא במרכזו, אז סביב הנקודה הזאת כמרכז נוצר מרכז חדש. המרכז החדש הזה גם סביבו נעו כלים דעיגולים. הנקודה הזאת של הכלים דעיגולים של צמצום ב' היא מגרה, או העיגול, התפקיד שלו הוא להיות חומר גלם לעבודה. לכן באנו וניסינו להבדיל. חומר גלם לאיזה עבודה הוא נותן לנו? לעבודה לקבל, להשפיע בלמנת להשפיע. זאת אומרת, כמו שכלים דעיגולים שהם לקבל בלמנת לקבל, הם גורמים לנו לדחוף אותנו לעשות בזה תיקון ולקבל בעל מנת להשפיע, כך בצמצום ב' העיגולים שהם מקבל בעל מנת להשפיע, אסור לקבל בהם, והם גירוי שנוכל להיות משפיע בעל מנת להשפיע. אמר לנו דבר מאוד מעניין, שההתעגלות התחתונה של העיגולים האלו היא קרובה למרכז העיגולים של צמצום א'. קרובה, הכוונה היא שהיא עלולה להיות בהשוואת צורה איתם. זאת אומרת שצריך מאוד להיזהר שכשאתה, יש לך את העיגולים של צמצום ב' וזה מגרה אותך לעבור על צמצום ב', דהיינו לקבל בלמנת להשפיע, זה יפיל אותך גם למרכז של עיגולים של צמצום ב', של צמצום א', שמה הוא? מקבל בלמנת לקבל. זאת אומרת שאם אתה תחתה ותעבור על צמצום ב', דהיינו, תקבל, תרצה לקבל בלמנת להשפיע, אתה נמצא בסביבה של מקבל בלמנת לקבל. לכן אתה עלול ליפול גם למקבל בלמנת לקבל. לכן צריך להיזהר. אז נוצר לנו אתגר בצמצום ב'. כאשר צריך לעבוד בצמצום ב', זאת אומרת, הנקודה זה עולם הבא, שזה הפנימיות של העולם. שכמו שאומר לנו באות י"ד, בהקדמה לספר הזוהר, בשיט א' שאני צריך לעבוד רק על המשפיע, רק על צד הנפש, ולא על צד המלכות, על הרצון לקבל. זה יהיה באלף השביעי. הסימן שלנו לרצון לקבל הוא דווקא עולם הגשמי. כשרוצים את הרוחניות, את ההשפעה, את עבודת השם לעשות רק בגשמי, כאילו אפשר כבר לקבל את ההערה בגשמיות, אז טועים. בגלל החשש שרוצים להפוך את העיגולים של צמצום ב' לעיגולים גסים של צמצום א', שרק כמשל ניתן לומר שכאשר האדם, כאשר האדם צריך לבנות את הרוחניות שלו, אז הוא מתעסק בגשמיות רוחנית, במיסטיקה גופנית, והופך את הגשמיות לרוחניות. כך הוא מקלקל את הרוחניות האמיתית. והוא מתחיל לחיות סימנים חיצוניים מאוד כרוחניות. עכשיו זה מאוד מסוכן. לכאורה גם החסידות באה ועשתה משהו דומה. אבל היא עשתה את זה בקדושה על ידי צדיקים שראו בדיוק את הנקודות שאפשר לעשות את זה. כשכל אחד קם ורוצה להראות את הרוחניות שלו ולהראות איך אם עבר חתול שחור אז צריך
לראות בצד ואז אתה תהיה בהגנה, או שתשים מלח בחלון ויהיה לך פרנסה טובה, אז רואים שרוב האנשים האלה רוצים את זה רק לגשמיות. כאילו הופכים את הרוחניות במקום הגשמי. אז צריך להיזהר מזה מאוד. מה התיקון שנעשה? הוא להקטין את תחתית העיגולים של צמצום ב' ולקרב אותם, דווקא להרחיק אותם מהנקודה המרכזית של צמצום א' ולקרב אותם לנקודה המרכזית של צמצום ב'. זה כדי שלא יהיו מגורים בצמצום א'. התיקון הזה של ההרחקה שהרב דיבר עליו, איפה ומתי זה נעשה בעצם בתהליך? זה נעשה בנקודות הישג, כבר בנקודות הישג, בכוח, ובעולם הנקודים בפועל. אבל הקיבוע של זה היה בעולם הצילות. זאת אומרת, זה דבר שהוא מקושר לעניין של צמצום ב', ההרחקה הזאת, זאת אומרת, זה אותו... כן. זה מקושר לתיקון של צמצום בית. אנחנו נמצאים עם כך באותי. והנה, ברדת בריאה יצירה למטה מרגליו, לא עמדו במקומם הראוי. למה? היות שבירידה הראשונה, מבחינת הבחן א', ירדו לעיגולים של צמצום א', שמרכזם בנקודה דעולם הזה, בסיום רגליאק. זה היה בנקודות הישג. הבחן הבית, שזה היה בכוח בעולם הנקודים, כשכבר עשו זיווג בנקודים, אז יצא מרכז חדש של עיגולים. בחזה דני, דעק. הוא לא רק בכוח כמו שהיה בנקודות הישג, הוא כבר בפועל. זה יצא מרכז חדש של עיגולים, בחזה דנידק, שלעיגולים אלו עלו האחב דה סיום, שמם נעשה בריאה יצירה ועשייה, במקומם הראוי להם. גם זה קצת מורכב, ועל ידי רידתם, זו הוכשך בהם חיצוניות צד האחור יותר ויותר. למדנו באות א', שהפנים נקרא עולם הצילות, ומחזד את הניד האק ולמטה נקרא חיצוניות. החיצוניות הזאת מחזר ולמטה דיינו תנהיד את הני, שזה שליש תחתון דניד האק, הוא גם מתחלק לפנים ואחור, או לפנימיות וחיצוניות, שבריאה היא צד הפנים, ויצירה ועשייה הם צד החיצוניות, צד האחור, אחור דאחור. למה זה קרה? אומר, למה על ידי ירידתם הוכשך חיצוניות צד האחור? מחמת שנתרחק יותר מן האור העליון, ואז ירדה חיצוניות של חיצוניות, האחור למטה, למקום הנקרא עשייה. לא עוד לא יודעים כרגע בדיוק מה המקום הזה, אנחנו לא צריכים ללמוד. אומר, למטה באותי, כלומר, מה זה למטה נקרא מקום עשייה? כי נפלו למקום עשייה דה צמצום א', כנ"ל בדיבור הסמוך. עוד דבר, והנה אחר כך. אחר כך הכוונה היא בהבחן הבית של צמצום בית. איפה זה הבחן הבית של צמצום בית? מה? בדיוק, עולם הניקודים. איפה היה הבחן א' של צמצום בית? בנקודות דסג. שם צמצום בית היה רק בכוח. מה זה נקרא בפועל? כשנעשה זיווג על צמצום בית פעם ראשונה, זה נעשה בעולם הניקודים. אז אומר, והנה אחר כך יצאה הערת אור העליון דרך העיניים. דרך העיניים הכוונה זיווג על צמצום בית שזה הבחן הבית. והלביש מחצי תפארת דאדם קדמון ולמטה. חצי תפארת דאדם קדמון ולמטה,
הכוונה היא לנהי דאק, ונעשה עולם הניקודים. והאור העיקרי שהוא השורש, נשאר בפנים. וכבר נדבר כי העיגולים של הניקודים הם היוצאים תחילה. ובהתאגלם, סביב נהידק, אנחנו נצטרך להבין מה זה שנקרא שהם יוצאים תחילה. ובהתאגלם סביב נהידה, אדם קדמון, גם מסבבים תחת רגלי יושר שלו. והפסיקו בין תחת רגליו של החיצוניות, שם בריאה, יצירה ועשייה, שירדו שם כנזכר, מתי במצב הבית, של לבחן א', דהיינו שנחשכו הכלים, וגירשום משם ולא מצאו מקום. והעלו את שתי הבחינות החיצוניות האלו למקומם למעלה, באחור אלו של הנקודים. טוב, דברים מורכבים, מה שנאמר פה, ונראה את זה באור פנימי. עוד וב, אור פנימי, בעמוד אלף תף תף צדי ג' בטור ב'. שואלים איזו התעגלות היא תחתונה בכלים דעיגולים של צמצום בין. ההתעגלות התחתונה, הכוונה היא שהעיגול יש לו צד עליון וצד תחתון. אז אם פה זה המרכז ואני מתעגל ככה, אז החלק התחתון, זה נקרא התעגלות התחתונה. זה לא משאר דווקא לספירה מסוימת. כל הספירות. כתר יכול להיות למעלה ויכול להיות גם למטה. כן מעלה ומטה בעיגולים. אז יש לו אבל חצי עליון וחצי תחתון, יש לו חצי ימיני וחצי שמאלי לכל עיגול ועיגול. עוד דבר. יצא הערת אור, אור עליון דרך העיניים וכולי. העיגולים של הנקודים יצאו תחילה. מסביר. זה המובן מלמעלה, והוא מסביר לנו. אחר שנעשה סיווג בעיניים, שור העליון הכלול מעשר ספירות לא מצא, אלא ג' כלים, כתר חוכמה בינה. למה הוא מצא ג' כלים? שלמדנו, בצמצום ב' נשארו לנו רק ג' כלים. מה קרה לבית כלים? יצאו לבחינת לבוש והיכל, מחוץ למדרגה. לכן למדנו שיש רק ג' כלים. אז לכן אומר, אחר שנעשה זיווג בנקבי עיניים בעולם הנקודים. שור העליון הכלול מעשר ספירות בא להתקבל במדרגה, הוא לא מוצא כלים. יש רק ג' כלים להתלבש בהם. הנה נפרשו האורות, האורות דחיה יחידה מאור העליון, ונעשו לבחינת מקיפים, שבבחן א' נעשו לעיגולים סביב נקודת סיום רגלי דק. שהרי טרם נעשה הזיווג בנקודים, ועוד לא הייתה נקודת מרכז חדשה, שהיא בבחינה ב', אז הייתה רק שורש בבחינה א', של בבחינה א', מלכות שעלתה לבינה. כנ"ל בדיבור הסמוך. דיבור המתחיל וכבר אין שם. שהוא בבחינה ב'. של יציאת המקיפים דרך חיה היחידה. אשר אתה, על ידי הזיווג דניק ועיניים, הם הנגמרים לגמרי. בעולם הנקודים. והם מתעגלים במקומם הקבוע. דהיינו, סביב נקודה דה עולם הבא. שיבה מרחק השווה מסביב לנקודה המרכזית החדשה, עומדת במקום נקודת החזה. דה פרצוף, תני דאק. מי זה פרצוף תני דאק? נקודות עשרים. ונתקן על ידי זה הפגם שנסע מפת נפילת הכלים למטה מרגליאק. שמה זה גרם להם? לנפילתם, למרכז, לצמצום א'. אז מה אומר לנו כאן? אומר ככה. כשהתחיל נקודות הסאג,
אז נחשכו הכלים. אז פתאום חסר לנו שני כלים. אז הכלים האלה אומר, נהיו עיגולים, והם הצטרפו כמו לעיגולים של צמצום א'. ואז הוא קורא להם פה, אולי לזה הוא מתכוון עיגולים תחתונים. זאת אומרת שהם באו והתעגלו סביב הנקודה התחתונה. בעצם הפכו להיות כמו עיגולים של צמצום א'. אז הם נהיו המקבל בעל מנת להשפיע, נהיה כמו המקבל בעל מנת לקבל. ולכן אומר לנו, בנקודות הסעג, התעגלו סביב הנקודה המרכזית של צמצום א'. כשנעשה זיווג בעולם הניקודים, אז פתאום ניתן לי נקודת מרכז חדשה, אז זה עזר להם לעלות למרכז החדש שלהם, לנקודה עד העולם הבא. זאת אומרת שזיווג על צמצום ב', מה זה זיווג? בעצם יש איזשהו התאחדות חדשה, יש איזשהו ייחוד חדש, ייחוד על צמצום ב'. כן? עם זאת, מה כן מבחין ביניהם? כי אנחנו רואים... בין מה למה? בין העיגולים שנפלו, הם נהיו בבחינת... הבחינה הראשונה של צמצום א', השנייה של צמצום ב', נקודת המרכז שלהם. כי למשל מצד הנשמות אנחנו רואים יש הבדלים בין הסב לנברות... לא ללכת לעוד דברים. אז מצד מה הם נהיו כמו? מצד זה שאסור להשתמש בהם? מצד סוג הגירוי שלהם. אם הגירוי שלהם בנקודות הסג היה של צמצום א', אבל הצלחנו לעשות זיווג על צמצום ב', למשל, באנו ונהננו מדבר של השפעה, אז העיגול, הגירוי, הוא הלקבל במנת להשפיע, ולא המקבל במנת לקבל, כי זה גירוי חזק מדי, מקבל במנת לקבל. אבל באנו ועשינו זיווג על צמצום ב'. ברגע שעשינו זיווג צמצום ב', יצרנו מרכז חדש, נקודת סיום חדשה. והשאלה סביב איזה מרכז מתאגדים, האם סביב המרכז של נקודת הבינה, או של נקודת העולם הזה. מה המרכז שסובב אותי? סביב מה הרצונות שלי? למשל, רק כמשל, אם נראה, למשל, רק כמשל, משפט לא טוב, כמשל, האם עכשיו אני החלטתי להיות אדם שאני רוצה להשפיע על העולם? אז סביב זה מתרכזים כל הרצונות שלי. אז אני שוקל השיקול דעת שלי במה להשפיע, מה להשפיע יותר, איפה כן להשפיע. ואז השאלה שתהיה, רגע, אולי פה אני כבר יכול להיות מקבל במנת להשפיע ולא רק לקבל במנת להשפיע? אז כל הדיון שלי הוא, האם אני כבר יכול להיות מקבל במנת להשפיע או רק משפיע במנת להשפיע? אבל הדיון הקודם שלי היה, אולי בכלל אני צריך להיות מקבל במנת לקבל, אולי אני צריך ליהנות, ואולי זה חלק מההכרח שלי, אולי אני צריך לדאוג לעצמי. אז המלחמה היא בכלל בין תומה לקדושה. פה זה מלחמה בתוך הקדושה, או קדושה שאני עוד לא מוכן אליה. זה מה שנראה לי בצמצום ב'. האם אני נמצא בקדושה, או בקדושה שאני לא מוכן אליה וזה יפיל אותי? כן? לא ברור לי הקשר של המקיפין של חייו ויחידה למה שהרב הסביר עכשיו. כי אם אין לי חייו ויחידה, אז יצר לי גירעון במדרגה. זאת אומרת שיצר לי איזשהו סיום. אז אם יש לי סיום, אז יש לי אורות או כלים שחסרים לי. אם חסרים לי כלים, אז הם יצאו לבחינת מקיפים. ואז נוצרו עיגולים. שני האורות האלה? כן. אוקיי. לא משני האורות. משני הכלים. משני הכלים כדי להכין את האורות האלה כאורות מקיפים. אז כל המדובר כאן עם העיגולים זה מהחיה ויחידה? כן. של כל אחד מהם שעכשיו עשר העיגולים. שהיושר הוא הפנימי והעיגול, עיגולים די עיגולים, הם החיצון. שהם יותר חשובים מהמדרגת יחידה. שאלה למשל, הרב אומר שלפני בעצם הצמצום ב', אז הגירוי היה... לא לפני צמצום ב', לפני עולם הניקודים. לפני עולם הניקודים, הגירוי. בבחינה א' בנקודות הסג. כן, הגירוי היה, או שלא הבנתי את המשל, בין המקבלת לקבל, למקבלת להשפיע, אבל שם זה הכל קדושה.
גם בקדושה יש לנו גירוי בעל מנת לקבל. גם בעולם העיגולים בקו, בעולם אדם הקדמון, מה היה הגירוי של עולם העיגולים? כן, הטבע, האור עליון. האור עליון מעורר את העיגול. אז פה כאילו העיגול הוא... כי כל השאלה היא, כשמגיע האור העליון, הוא מגיע איזושהי תופעה, אז האדם, הנברא הוא מגורה. למה הוא מגורה? הוא מגורה לקבל את האור באיזושהי מדרגה. ואז הוא שואל את עצמו, האם זה רע או טוב? לפי מה הוא ידע אם זה רע או טוב? לפי מה? לא. לפי האידאה. לפי האידאה. לפי האידאה. אם האידאה היא לקבל במנת להשפיע, אז זה יבדיל לי אם זה רע. כי אם האידאה היא לקבל במנת להשפיע, ואני רוצה לקבל במנת להשפיע, זה מה שמגרה אותי, אז זה לא רע. אבל אם האידאה הוא להשפיע במנת להשפיע, ולא להשתמש ברצון לקבל בכלל, אז אם אני רוצה לקבל במנת להשפיע, אז זה רע. אז פתאום לקבל במנת להשפיע הופך להיות רע. למה? לפי האידיאל שלי. כי אם זה האידיאל שלי עכשיו, אני באתי לעשות רק גמח. רגע, אולי אני אקח מהגמח הזה קצת הביתה? לא, זה אסור. למה? אני אקרא את זה לקדושה. יש לי פה תפילין, אני אשתמש בהם. אני אתן לילדים שלי להשתמש בהם. רגע, זה לעצמך. אבל בקדושה אני עושה. אבל אסור לך בקדושה. זה לא קדושה, בשבילך זה כבר תומה. כי מה המטרה שלך? בשביל מה פתחת את הגמח הזה? כדי לתת לאנשים אחרים? אתה פה עכשיו משפיע. אז פתאום לקבל, אפילו בקדושה, אפילו לדבר אסור, כי אתה טיפול לבעל מנת לקבל. זה נקרא שנהיה מרכז חדש. נהיה מרכז חדש שהוא מתאר לך את הנקודה של הסופיות, של נקודת הקשר שלך. לכן תמיד לפי האידיאל, ככה אנחנו נבחין מהו נקודת הרע ואיפה מרכז הרע שלך. פתאום מרכז הרע שלך הופך להיות מקבל במנת להשפיע. לא מקבל במנת לקבל. לכן יהיו לנו שני מרכזים. בגלל שיש לנו אידאה משנית, ובכל מטרה משנית, המטרה הקודמת נהיית פגם, שזה דבר מדהים. כי אם יש לי מטרה, למשל עכשיו, יש לי מטרה לעשות סעודה לחברים. מתחילים החברים להיכנס למדבר באמצע ארוחה, אחד לוקח קצת שניצל, אחד לוקח קצת סלט, אחד לוקח קצת מלפון לאכול, אחד לוקח את הפטריות, רגע חבר'ה, אבל זה בשביל החברים, לא אומר, כן, אבל עוד לא הגענו למטרה. כרגע, אם אוכלים, זה רע. אבל אם יושבים בסעודה והמטרה היא לאכול, אז מי שלא אוכל זה רע. להפך, אז תאכלו. אבל כשמכינים, אל תאכלו עכשיו. חכו, שיהיה מוכן. כי המטרה בהכנה היא ההכנה של האוכל, היא לא לאכול. אז לאכול נהיה רע. אבל בסעודה, המטרה היא דווקא לאכול. לכן, אל תפעל את המטרה לפני שגמרת את ההכנה לאותה מטרה. ואם המטרה שלך עכשיו היא ההכנה, שזה זמן תיקון הבריאה, שזה נקרא משפיע במנת להשפיע, אל תרצה לקבל במנת להשפיע, חכה. זה נכון שצדעת לאכול ממנו בסוף זה טוב, אבל כרגע לא. ואחד הבעיות הגדולות, שאנחנו רוצים את מטרת הבריאה לפני תיקון הבריאה. אנחנו לא מבינים מהי נקודת, מהי המרכז של הסופיות שלנו. אבל אם מרכז הסופיות שלנו הוא עולם הבא, אז שם צריכה להיות השאיפה, והגירוי שלי צריך להיות זה, לא משהו אחר. ואם אני הולך להתגרות מנקודה דעולם הזה, זה בכלל לא המרכז שלי, אין לך מה לעשות שם, זה לא המקום שלך, כאדם. וגירשה משם. ולא מצאו מקום, ואלו את שתי הבחינות החיצוניות האלו למקומם למעלה, מאחור אלו הנקודים. כבר נתבהר לעיל שבעיגולים מבחן סופם בנקודת מרכזם. ואין מה, למה אתה נוהג בהם? למה? כי בחצאים העליונים מהמרכז, כל העליון יותר הוא חשוב יותר. מה הכוונה חשוב יותר? כי הוא חיצון יותר. אם הוא חיצון יותר, הוא יותר חשוב. למה כשהוא חיצון יותר הוא חשוב יותר? כי יותר רחוק מהסיום. כי איפה הסיום או הסוף של העיגול? במרכזו. אז ככל שהוא יותר רחוק מהמרכז, אז הוא חשוב יותר. והחצאים התחתונים של למטה מהמרכז,
הוא בהפך. כל שהוא תחתון יותר, הוא חשוב יותר. למה? כי הוא חיצון יותר. אז זה לא משנה, תחתון ועליון, הם שניהם, הרי מה הכוונה אין תחתון ועליון, אין מעלה ומטה בעיגול? שאני לא מודד אותו אם הוא למעלה או למטה. זה לא המדידה שלי. המדידה שלי היא רק הריחוק מהמרכז. כמה אתה רחוק מהמרכז? ולפי זה נמצא, שבית שנפלו הכלים שמחזהו למטה, דתני דאק, למקום נקודה מרכזית, דצמצום א', דהיינו בנקודות הסג, לאחר צמצום ב', תרם הזיווג בנקודים, אז הנקודה המרכזית איפה הייתה? בנקודת סיום רגלין, שהוא תחת רגליה, כי מחמת חשקת הכלים, נטשטשה נקודה המרכזית לצמצום ב'. זאת אומרת, זה לא שהיא לא קיימת, אבל היא עוד לא מספיק חזקה, כי לא היה לה צמצום. אז היא מטושטשת. כנעל בדיבור המתחיל וכבר היה שם. נמצא אז. שנשארו עומדים בנקודה החשוכה ביותר, שבערך נקודה המרכזית לצמצום א', דיינו למטה מסיום רגלין דאק. שהוא משהו למעלה מהחצאים התחתונים של העיגולים לצמצום ב'. לא. צריך להיות צמצום א'. עוד פעם. שבר נקודה מרכזית כתוב לכם של העיגולים של צמצום א' או ב'. מה? מה? יש לי פה את הגרסה החדשה. צריך להיות פה צמצום א'. שהוא משהו למעלה מהחצאים התחתונים של העיגולים, זה צמצום א'. תתקנו, צריך להיות צמצום א'. כי לא יוכלו לרדת תוך החצאים התחתונים. כי בהם כל התחתון יותר חשוב יותר. לכן לא יוכלו להתעלות למעלה משום רגלין. כי שם חשוב יותר מדי בשבילם. בהבחן א', אומנם אתה, מתי אתה? אתה הכוונה היא בהבחן הבית. בהבחן הבית זה בעולם הניקודים. לאחר שנעשה זיווג בנקודים על צמצום בית, שנקודת סיום החדשה התחזקה, נהייתה יותר ברורה, נתפשטו המקיפים לחיה יחידה ונתעגלו שוב מסביב נקודה המרכזית, לצמצום ב', שהיא נקודת החזה. שמתוך הערת הזיווג נקבע את המקומם, זה בקביעות גמור כאן. ונמצאים החצאים העליונים של העיגולים הללו דצמצום ב', שהם למעלה מנקודה המרכזית שלהם, שהיא נקודת החזה. החצאים התחתונים שלהם עומדים למטה מנקודת החזה. ויצא משום זה, שכל המקום הזה נמצא מנקודת החזה דפרצוף תני דאק, עד מקום סיום רגלין דאק, דהיינו נקודה המרכזית דצמצום א', הנה שם מקום של החצאים התחתונים דעיגולים הללו דצמצום ב', שיצא אותם מנקבי עיניים, אשר בהם נבחן, שכל התחתון יותר הוא החשוב יותר כנראה. דיין נוצרו עיגולים האלה למטה מהפרסה, אבל למעלה מסיום רגלי. באופן שהעיגולים הסמוכים לסיום רגלי אק נעשו חשובים יותר מעיגולים הסמוכים לנקודת המרכז ממקום החזה. זאת אומרת, אם היינו רוצים לצייר את זה, אז היינו מראים דווקא אומר לנו שעכשיו מה שנוצר, שאם זה נהי דאק
וזה הקו. פה יעבור הקו של אק, אז המקום הזה של החצאים התחתונים, העיגול הזה מפריע לנו, אז הנקודה הזאת היא הפכה להיות הנקודה, הנה זה לא מצביע לי, למה? כן. הנקודה הזאת הפכה להיות נקודה דעולם הבא, והנקודה הזאת נקודה דעולם הזה, זה סיום רגלין. הסיום רגלין הזה פה בין הפרסה לבין המקום הזה נהיה לנו נקודה, נהיו לנו העיגולים התחתונים, שכל מי שרחוק מהמרכז הוא יותר חשוב. ולכאורה, פה במקום הזה, נעשה את זה חדש. אז אם עולם אדם קדמון, עומד כאן. ויש לנו את נקודת המרכז. שזה סיום רגלי. זה נקודת העולם הזה. ויש לנו מלכות שעלתה לבינה. ומלכות שעלתה לבינה, היא מציינת את נקודה דעולם הבא. והיא תהיה הנקודה פה. עכשיו, סביבה נהיו עיגולים. אז העיגולים שיש לנו סביב הנקודה דעולם הבא, ככל שהם יגדלו, אז החצאים התחתונים שלהם הם יהיו יותר חשובים מהחצאים העליונים שלהם. יוצא עם כך שעולמות בריאה, יצירה ועשייה שאיפה הם מתקיימים, עולמות בריאה, יצירה ועשייה, יצירה ועשייה. אז יוצא שהעשייה הוא במקום היותר תחתון, אבל הוא במקום יותר חשוב מצד המרכז הזה. והמרכז הזה זה מרכז לעולם הבא. אז בריאה יוצא יותר קרוב למרכז. אם הוא יוצא יותר קרוב למרכז, אז הוא יותר גרוע. למה? ככל שכתוב יותר, קרוב יותר למרכז, אז זה יותר קרוב לסיום. וככל שיותר רחוק מהמרכז, הוא יותר רחוק מהסיום. אם הוא יותר רחוק מהמרכז, אז הוא יותר חשוב. זה מה שאומר לנו כאן. אמנם אתה, בהבחן הבית, לאחר זיווג בנקודים צמצום בית, אחר שנעשה זיווג בניק ועיניים ונתפשטו המקיפים דחה היחידה, ונתגלו שוב סביב נקודה מרכזית צמצום בית, שהיא נקודת החזה שמתוך... קראנו את זה כבר. אוקיי. שהיא נקודת החזה, שמתוך הערת הזיווג נקבעת המקומם זה בקביעות גמור. מתי? בהבחן הבית, בעולם הניקודים. ונמצאים בחצאים העליונים של העיגולים הללו לצמצום בית,
שהם למעלה מנקודה המרכזית שלהם, שהיא נקודת החזה. שהם למעלה מנקודה המרכזית שלהם. והחצים התחתונים שלהם עומדים למטה מנקודת החזה. ויצא, שום זה אשר כל המקום הזה נמצא מנקודת החזה, זה פרצוף תני דאק. עד מקום סיום הרגל דאק, זה היה נקודת מרכזית לצמצום א', ושם מקום החצים התחתונים דיגולים עליו לצמצום ב', שיצא אותם מנקווה עיניים, שרבהם נבחן לכל התחתון יותר, שהוא חשוב יותר. כמו שרואים פה בציור, שכל התחתון יותר, הוא חשוב יותר. ומה יצא פה? האמת היא, בריאה יצרה ועשייה זה לא פה, אלא זה ממש, אפשר לומר, שהוא יצא ממש למטה, מעל עולם הזה ולמטה, עד מקום מפרסה ולמטה, אוקיי, זה בסדר דווקא. במקום הזה למעלה, מהפרסה יצא עולם הצילות, ולמטה, בעיגולים התחתונים, יצאו עולמות בריאה, יצירה ועשייה. באופן שהעיגולים הסמוכים לסיום רגל האק נעשו חשובים יותר מעיגולים הסמוכים לנקודה המרכזית שבמקום החזה. למה? כי כל הרחוק יותר, חשוב יותר. ועל כן גרם זה תכף. העלאת אותם הכלים שנפלו למטה מרגלי אק, אל מקום הקודם שלהם, שהוא סמוך לחזה דתנידי אק. שהרעתה נעשה מקום, נקודת החזה, שפל יותר במעלה. מקום סיום רגלי אק נעשה חשוב יותר. כתב ההתפשטות העיגולים בחצאים התחתונים, שכל הסמוך למרכזם הוא יותר גרוע, ונבחן אשר עוד עיגולים. גירשו את הכלים ממקום נפילתם בסיום רגלי אק. מפת ששם נתפשטו האורות החשובים ביותר, וגירשו אותם למקום הגרוע שלהם, דהיינו למקום הסמוך לחזה, שמקום עמדתם בהתחלה. זאת אומרת, לכן הם היו צריכים לעלות מהמקום שלמטה מסיום רגלי אק. וזה אמרו, וגירשו משם ולא מצאו מקום ואלו שתי בחינות החיצוניות האלו למקומם למעלה. כי מכוח התחדשות נקודה מרכזית לצמצום ב'. כמובן, מבחן הבית. כתוצאה מהזיווג, נתהפך חשיבות המקומות. היות ונוצרה נקודת ייחוס חדשה של מקום החזה. ותחת שמבחינת נקודה מרכזית צמצום א' היה זה המקום שמחזה עד הסיום רגלין, מבחינת חצאים העליונים, שבהם כל העליון יותר חשוב יותר. נקודת החזה היה מקום יותר חשוב. למה? עוד לא היה שם מרכז. אז בהבחן האלף בנקודות הישג, ההבחן הזה של המקום הזה שלמעלה בחזה היה מקום גרוע. בצמצום א' היה מקום חשוב, אחר כך בהבחן הבית הוא נהיה מקום גרוע. וסיום רגליים היה מקום היותר גרוע, שמשום זה היה מקום הנפילה, תחת סיום רגליאק. הנה אתה, אחר שנתפשטו העיגולים צמצום ב', נהפך סדר החשיבות, כי אתה נעשה מקום שמחזה עד סיום רגליים למקום עמידת חצאים התחתונים של העיגולים ההם, שבהם היותר תחתון הוא חשוב יותר. ומקום הסיום רגליים נעשה חשוב ביותר ממקום החזה, והכן ההורד העיגולים החשובים, העומדים במקום סיום רגלין דאק, גירשו את הכלים הנפולים והחזירו אותם למקום הראשון, מחזה ולמטה, ששם עוד עיגולים הגרועים יותר כמבואה. אז מה הוא מספר לנו? הוא מספר לנו, בואו נעשה לזה סיכום, סיכום, מה למדנו בשיעור 4 היום? אומר לנו כך. יש לנו הבחן של צמצום בעת בין נקודות הישג שהיה בכוח ובעולם הנקודים שהיה בפועל. בהתאם לזה יש גם שוני
במה שקרה לעיגולים של צמצום ב'. והעיגולים האלה השפיעו גם על הכלים של הקו. כי מה קרה בכלים של הקו? בכלים של הגב נשאר לנו קטע חומה בינה במדרגה, והכלים של זירנבי ומלכות, לבוש וחל, יצאו מהמדרגה. אז הוא עכשיו מתלבט איפה יעמדו הכלים האלו. אז לכאורה הם צריכים לעמוד לפי המקום שהעיגולים ישפיעו עליהם ויגרו אותם. אז הוא אומר, בוא נראה איפה יצאו העיגולים, וזה העולם שלהם. בעצם איפה אדם עומד? בעולם. מי זה העולם? העיגולים. אז אותו מדרגה עומדת בעולם שלה. העולם זה כמו נוצר מישהו, אבל לא נוצר בשבילו עדיין עולם. זאת אומרת, הייתה צמצום בית, חתך את המדרגה, הכלים נפלו, ירדו ממדרגתם, אבל לא היה להם מקום להיות. כי איפה הם יהיו? כל העולם שיש זה רק עיגולים של צמצום א', שהם סביב המרכז של נקודת סיום רגלים. בהבחן הבית קרה משהו נוסף. בהבחן הבית נוצרו עיגולים סביב המרכז של הסיום. עכשיו, מה קרה לאחפ האלה שנפלו מהמדרגה? הם ירדו למטה מסיום רגלי אק. אבל שם זה לא מקום טוב בשבילהם. הרי שם אנחנו יודעים גם שלא יצאו למות בריאה, יצרה ועשייה. ואנחנו רוצים הרי לפעול איתם במקום שלמעלה מסיום רגלי אק. אז מה גרם להם לעלות ולהיות במקום שלמעלה מרגלי אק, למעלה מסיום רגלי אק ולמטה מהפרסה? מה שגרם להם לזה, זה שניתן לנו נקודת סיום חדשה. הסיום של צמצום ב' הוא גרם לזה שהכלים האלה הנפולים יעברו להיות במקום שהם נקראים זד דבינה, שעליו יצא עולם הבריאה, זיר אנפין, שעליו יצא עולם היצירה, ומלכות, שעליו יצא עולם עשייה, יהיו במקום שנקרא חצאי העיגולים התחתונים שיצאו סביב הנקודה המרכזית של עולם הבא. אבל למה זה גרם? למה זה נגרם? אומר, ופה יש קצת עניין שצריך להבין אותו. אומר, צריכים לזכור את הכלל. מה הכלל? שככל שהכלים האלה הרי הם כלים גרועים. למה הם כלים גרועים? כי הם למטה מפרסה, אפשר לקבל עליהם אור. אז אם הם כלים גרועים שהאור, אור חוכמה, לא יכול להתפשט שם, כי יש להם סיום של פרסה, אז אני צריך שהם יהיו במקום שאני גם יוכל כן לעבוד עם הרצונות שיש שם. הרי אני רוצה לתקן את המקום הזה. ואיך אני אתקן אותו? רק אם הוא יהיה במקום, בסביבה שמאתגרת לתיקון. הסביבה שלמטה מנקודת הסיום רגלין היא לא מאתגרת לתיקון. אבל לכאורה המקום הזה הוא רחוק מנקודת המרכז דעולם הזה. וכשהוא רחוק מנקודת המרכז דעולם הזה, אז זה טוב להם להיות שם, כי שם אולי אני אוכל לעבוד איתם. אבל הוא אומר, רגע, נהיה להם, זה מקום גרוע המקום הזה, סביב נקודת דעולם הזה. אבל נהיה להם פתאום מקום כשאני אתעגל, עוד פעם, נגיד זה עוד פעם יותר מסודם. אולי אני אראה את זה בציור יותר קל להבין. אומר ככה, יש לנו, בוא, יש לנו שרק בעיפרון יהיה לי יותר מכאן. יש לנו גלגל תווי עיניים, ואחפ. השאלה שלנו, לאן נופלים מהאחפ האלה? פה מקום הפרסה. פה נקודה דעולם הזה. אז אם פה נקודה דעולם הזה, אז לכאורה לפה היינו רוצים שיפול המדרגה, שפה יצא בריאה. על יצירה יצא החותם, ועל הפה יצא מלכות. עד נקודה דעולם הזה. ופה הפרסה, נקודה דעולם הבא.
ופה יהיה עולם הצילות. ככה אנחנו היינו מצפים שזה יהיה. עכשיו, רגע, העיגולים עשו פה משהו. מה קרה בעיגולים? בשלב ראשון בנקודות הדסאג, החפה האלה ירדו לפה. פה הייתה הנקודה המרכזית, ופה היו העיגולים, כי הם נפלו למקום של העיגולים האלה. ואז הם היו קרובים במקום גרוע, כי המקום הגרוע היה הנקודה בעולם הזה. אבל נהייתה לנו נקודה חדשה, לא בהבחן א', זה הבחן א'. אחר כך נהיה לנו הבחן ב'. הבחן ב' זה בנקודים. הבחן א' נקודו דסאג. זה מה שקרה לאחפ, הם נפלו למטה מנקודה בעולם הזה. נקודה בעולם הזה נשארה פה. האחפ האלה שהיו פה בהבחן א', סליחה. נהייתה פה נקודת מרכז חדשה. והכלים האלה הם כלים גרועים. למה הם כלים גרועים? כי הם יצאו מחוץ למדרגה. בצורה של לבוש והיכל. והם כלים גרועים. אי אפשר לקבל בהם אור. אבל נוצר מצב חדש, שנהיה פה, נהיו פה עיגולים חדשים. זאת אומרת, רגע, נהיה פה עכשיו עיגולים חדשים, ונהיה פה מרכז חדש. המרכז החדש הזה הוא עכשיו המקום הגרוע. לא המרכז הזה, יש עולם אחר. שהוא נהיה המקום הגרוע, אז הם צריכים להיות במקום גרוע. אז מה הם עשו? הם עלו למקום הזה. והפכו להיות... ואז מה קרה? הם עלו לפה, ופה נהיו בריאה, יצירה ועשייה. למה? כי הם באים למקום הגרוע. נהיה מקום גרוע חדש, נהיה מרכז חדש. אז הם עלו במקום הגרוע הזה, שפה אי אפשר היה לעבוד איתם. זה מקום של צמצום א'. המקום הזה בין לבין, זה אומר, עוד לא נוצר לי מרכז, עוד לא נוצר לי סביבת עבודה על הכלים האלה. ברגע שנהיה מרכז חדש, זה המרכז שלי. זה מקום לכאורה גרוע, אבל הם באו למקום היותר גרוע, למקום הזה. ולכן, בהבחן א', שהנקודה הזאת היא, הייתה רק נקודה בכוח, היא לא הייתה מספיקה כדי לעגל סביבה כלים דיגולים שיעבו סביבת עבודה לכלים האלה שנפלו, לאחפ האלה שנפלו ונהיו עולם. בגלל צמצום ב', שקרה בעולם הנקודים, אז הם יכלו לעלות למקום הזה, שלכאורה הוא כבר יותר גרוע מהמקום הזה, כי הם לא משויכים אליו. למה שיעלו למקום הזה? מה, זה לא מקום מספיק גרוע? הוא אומר, עכשיו המקום הזה, אם נמשיך את העיגולים האלה, אז הם נמצאים במקום כבר יותר טוב, כי זה יותר רחוק מהמרכז. עכשיו, למה שלא ימשיכו להיות משויכים לנקודה הזאת? תגיד, ביחס לנקודה הזאת הם עדיין גרועים. הוא אומר, כי הם, ברגע שנהיה להם עיגול, ששייך לטבע שלהם, שהוא צמצום ב', שבגלל זה הרי הם התעגלו. פה היה רק בכוח, אז אולי מספיק חזק כדי להראות להם את הגירעון. פה הוא מספיק חזק כבר. אז הם משויכים לטבע שלהם, וזה הטבע שלהם. לכן הם חזרו למקום הזה. כן. לא ברור המעבר הזה, כי כן, נראה שכן הטבע שלהם בהתחלה היה צמצום א', כי הם מורגלים סביב צמצום א', אז מה? זה לא הטבע שלהם, הטבע שלהם הוא צמצום ב', שמה הולכו לתלתה לבינה. לכן הם יצאו מהמדרגה. בצמצום א', מותר לקבל באמנת להשפיע. אז למה הם בכלל היו במקום של צמצום א'? כי לא היה להם מקום אחר. אז כל זה מדובר במסגרת צמצום ב'? כל זה מדובר במסגרת צמצום ב', בין הבחן א' להבחן ב'. בין נקודות דסאג לעולם הנקודים. בהבחן א', הם ירדו
למטה מנקודת עולם הזה שם, לעיגולים האלה, אחר כך כשנהיו כבר עיגולים של צמצום ב' סביב נקודת עולם הזה, אז הם חזרו למקום היותר גרוע, קרוב יותר לנקודת עולם הזה, לנקודת עולם הבא. הרב טיפה נגע בזה, אבל אני אשאל שוב, למה בעצם מבחינתם הנקודת העולם הבא היא יותר גרועה מהנקודת העולם הזה, שהיא עדיין קיימת, היא גם מרכז? ועוד שאלה, מה אכפת לי מהעיגולים? הכל במסגרת הקו. בקו יש לי מעלה ומטה, וכל ההתייחסות לעיגול היא מצד הקו. אז למה אני צריך לדעת את כל זה, ומה זה רלוונטי? הכל מצד הקו. הרבה מילים, הרבה מילים. אני לא יודע לענות על כל כך הרבה. כן. הכל במסגרת הקו, אז מה אכפת לי מהטבע של העיגול? לא הכל במסגרת, זה במסגרת הקו, אבל יש פה גם עיגולים שמהווים את הסביבת פעולה של הקו. אז השאלה היא מי סביבת הפעולה של הקו. הוא אומר פה סביבת הפעולה של הקו בצמצום ב' צריך להיות עיגולים של צמצום ב'. וכל זמן שלא היה לי עיגולים של צמצום ב', אז בלית ברירה הייתי בסביבה לא טבעית לי. אבל זו הייתה סביבה, לא הייתה סביבה אחרת. אז הייתי סביב במקום של עיגולים של צמצום א', אבל ברגע שהיה סביבה של צמצום ב', אז אני הולך לסביבה של צמצום ב', כמו בן אדם, אומר, נהייתי אדם דתי, אבל אני לבד בעולם. אז אני בין העולם, אני בעולם חילוני, בעולם שעובד עבודה זרה, אבל אני לבד. זה הסביבה שלי, בו אני עובד, אין לי ברירה. אבל אם נהיה לי סביבה כבר של אנשים דתיים, אני רוצה לחיות איתם. שמה אני אראה את נקודת הקשל שלי בצורה אחרת, בעולם שבו אני צריך לעבוד. אוקיי, תודה רבה. אבל למה מבחינתם הנקודה דה עולם הבא היא יותר גרועה? הרי עדיין הנקודה דה עולם הזה קיימת. כי זה המרכז. לא גרוע לי, למשל שאומרים לי, תשמע, אתה עכשיו לא תקבל על מנת להשפיע, או למשל כדוגמה אומרים לבן אדם, אתה עכשיו לא תדע פיזיקה גרעינית. אני בכלל לא לומד פיזיקה גרעינית, אבל שם אותי באוניברסיטה של פיזיקה גרעינית. אבל מה לעשות? זה הסבר שיש, אין פקולטה אחרת, עומדים רק פיזיקה גרעינית. בוא עכשיו נשים אותך במקום שתבין לך. נשים אותך בכיתה א', לראות אם אתה יודע 1 ועוד 2, 2 ועוד 7, ושם אני מתחיל לבחון את עצמי אם אני גרוע או לא, אם אני יודע חשבון או לא. שם אין לי בכלל לבחון את עצמי. איך אני אבחן את עצמי בפיזיקה גרעינית? זה לא הסביבת פעולה שלי, אבל זה הסביבה שיש. אז שמו אותי שם. עכשיו, שמו אותי בכיתה מיוחדת של צמצום ב', כי נוצרה כיתה כזאת, ודי בזה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. ישנם בית הבחנות בהתהוות העיגולים של צמצום ב'. א', בנקודות הסג, שם העיגולים היו רק בכוח, ולא הייתה להם ממשות. לעומת זאת, בהבחן הבית, בעולם הניקודים, שכבר היה זיווג על צמצום בית, נעשו העיגולים בפועל. תודה רבה. נקודה הבאה. העיגולים הם סביבת הפעולה שצריכה לעבוד גירוי לפעולת הקו. נקודה הבאה. האחפ שנפלו מהמדרגה בעקבות עליית מלכות לבינה בצמצום ב' הם הכלים שעליהם צריכים לעבוד, והעיגולים הם סביבת הפעולה שאנו מייחסים לאחפ הללו. נקודה הבאה. בהבחן א', דהיינו בנקודות דסאג,
היות וטרם היו עיגולים בפועל של צמצום ב', אחר אלו ירדו לתחתית העיגולים של צמצום א', וירדו למטה מסיום רגלים. אולם, זו לא הסביבה הנכונה לעבוד כדי לתקן כלים אלו. נקודה הבאה, בהבחן הבית בעולם הניקודים, היות ונוצרו עיגולים חדשים סביב נקודה דעולם הבא, שהיא במקום הפרסה, עלו האחאפ דקאב למקום חצאי העיגולים התחתונים שהתעגלו סביב נקודה דעולם הבא, היות וזה המקום הגרוע שלהם, דהיינו סביבת הפעולה שלהם. נקודה הבאה, מדוע הם צריכים להיות סביב המקום הגרוע שלהם? סימן שאלה. תשובה, היות והכרת הרע היא מאפשרת לתקן, ולכן הם צריכים להכיר את הרע המשוייך לתיקון שהם צריכים. עד כאן היום, תודה רבה.